סבבה, עכשיו יש הגיעה בעזה, עוד מעט ניכנס ללבנון, נפרק אותה. איך היה בבית? בסדר, איך היה בבית? בישלתי לך בצהריים, עם אגם בסדר. אופק, עומר! מה המצב כפרה? עומר, איך אתה אחי יקר? איך אתה כפרה? וואלה, הכל טוב אח שלי? מה, זאת אחותך? וואלה, כן. מה, זה לא דומה לך? סתוק, ימניה. יאללה, כן. יאללה חבר'ה, תראה. ביי אחי יקר. ביי כפר. מה העניינים? בסדר, אימא אחת. טוב, מה קורה? בסדר, איך היום בעבודה? וואלה, סבבה, עייפה. כן. מה איתך? חי בבית ספר? בסדר. לא סיפרת איך מה קרה היום. מה קרה? עומר, אצלי יצאת איתו. מי זה עומר? עומר, חבר של אופק. עומר שלנו? כן. ו? מה אמרת לו? איפה ראית אותו בכלל? ראיתי אותו עם אופק בנמל היום. ו? ואני לא יודעת כל כך מה להגיד לו, כי אני מפחדת, אבל ישב בנהירה במלחמה. ואת חושבת שזה מה שיקרה לו? יכול להיות, הוא לוחם קרבי. יכול להיות בסדר. לא חיה מה שקרה לאבא שלך שיקרה גם לו. For all the times that you rain on my parade And all the clubs you get in using my name You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake You think I'm crying on my own, well I ain't And I didn't want to write a song Cause I didn't want anyone thinking I still care or don't But you still hit my phone up And baby I'll be moving on And I think it should be something I don't want to hold back Maybe you should know that My mama don't like you and she likes everyone And I never liked to admit that I was wrong And I've been so caught up in my job Didn't see what's going on But now I know I'm better sleeping on my own Cause if you like the way you look that much Oh baby, you should go and love yourself And if you think that I'm still holding on to something You should go and love yourself When you told me that you hated my friends The only problem was with you and not them And every time you told me my opinion was wrong Omer, Omer, what's it? Omer, what's it? מה הקשר אתה קרה עכשיו? לא יודע מה זה אומר על זה כאן. צריכים לפרק את צו של דודה שלהם, אח שלי יקר. מה? מה קורה? צריכים לפרק אותם עכשיו. זהו, פצה. למה רק דבר אחד? צריכים לזיין אותם. צריך. למה את פצה? מה קרה? הנה, המפקד שלך עוד היה לבוא, בואו נתגלמו. יאללה, ביי, ביי. צריכים לפרק אותם. יאללה, בואו, בואו, מחבים עליהם. יאללה, שלום לעמיד. בדרך יש לשמור על עצמך. תהיה רק ביום ותנשק את המזונה. בסדר. ביי. בוא כבר, בוא, אחי! מה אתה אמרת בתחילת התגובות, יש גבוהות מאוד של נפגעים ומתוקים. ממה שאני מבין, אתמול בשעה 4, כוח משולב, שעסק בהשמדת מבנים. לעבר טנק שהיה מחוץ למבנים וגם שם היי אופק, מה אתה עושה פה? באתי לפני איזה שעתיים באמת, איך היה? קשה ומה, מה אימא אומר? יש לך
החדשות לא כל כך נעימות. מה זאת אומרת, מקרה? עומר... לא, אתה צוחק את זה, לא נכון. עומר... היי, זה שוב אני. את בטח זוכרת. עוד זיכרון אצלך בראש ואצלי במחברת. ואת חתיכת זיכרון, זה כבר מעבר למישהי מיוחדת זה. זה כבר הרגשה שאני לא רוצה מישהי אחרת. באמת שתמיד ידעתי שתהיי מאושרת, רק לא חשבתי שזה לא יהיה איתי, את יודעת. לפעמים את שומעת שטויות שמדברים אנשים ואת צובעת תשובות בשקרים. עזבי מה אומרים, שנינו יודעים מה אנחנו מרגישים ורוצים לספר. כל חיוך שלך בצבע אחר וכל מבט מדבר. אני לא מנסה להחמיא, אני פשוט אומר את מה שאני זוכר. כל חיבוק שלך היה כמו סם, ממכר. תמיד רציתי עוד אם לא הבנת את ההקשר. אולי זה כבר נגמר מבחינתך, ואולי לא. אולי יעבור לך כל הטירוף הזה, או שאולי כל אחד ימשיך לדרכו. אני אישית לא מצאתי עוד דרך, אבל היי, אם את מצאת, אני באמת שמח בשבילך. ואם אי פעם תיפלי, אני הראשון שיחזיק את ידך. הראשון שיהיה לצידך, והראשון שבחיים לא ילך. תמיד היה הוא שתומך. שלך תמיד אהובה.